שלום לכל התומכים של אם תרצו, קהל מתן אשר, אני הדובר של התנועה, אני נמצא כאן בנתניה ואני רוצה לעדכן אתכם מה אנחנו הולכים לעשות בזמן הקרוב, כי נמאס לנו. קודם כל בתור התחלה, כל מי שנמצא בלייב הזה מגיע מחר בשעה 6 בערב לעזריאלי, מחר ב-6. תקשיבו טוב, בונים על זה שאתם שותקים, בונים על זה שאתם יושבים בבית, בונים על זה שאתם מסתפקים בלהתבאס. כולנו כועסים עכשיו, כולנו עצבנים, אבל את הכעס הזה לא יעזור אם נשאיר אותו בבית, ולא יעזור אם נמשיך לדבר על זה. אנחנו חייבים לצאת מהבית ולהראות לממשלה הזאת שנמאס לנו, ונמאס לנו מהמדיניות הזאת. ואני אסביר לכם בדיוק על מה אני מדבר. רפאל, מחר ב-6, כי זה בדיוק אמצע היום וזה השעה הכי טובה, מחר בעזריאלי. אני מבקש מכולם לשתף, ללא יוצא מן הכלל. ובואו נסביר לכם מה עשה שר הביטחון פנים עומר בר לב בימים האחרונים. היום עדכון שיצא היום, שר לביטחון פנים עומר בר לב פונה לקבל חוות דעת משפטית שחברי כנסת יהודים לא יוכלו לעלות להר הבית, דבר ראשון. דבר שני, קיבלנו עדכון ששר הביטחון פנים עומר בר לב ביטל מתנדבים, פלוגות מתנדבים ביחד עם אגב, כן? בגלל שהפריע לו שזה במעורבות של ארגון השומר חדש, שהם חברים טובים שלנו. ביזיון, בושה וחרפה. מחר ב-6 בערב, חברים, לא ב-6 בבוקר, מחר ב-6 בערב. בואו נספר לכם שוב מה עשתה השבוע ממשלת ישראל, שכולם יודעים, כולם מבינים שהמצב חם. אין אזרח אחד במדינה שלא מבין שהמצב חם. מחר יום האדמה, דרך אגב. בואו נספר לכם מה קרה היום במכללת נתניה. במכללת נתניה סטודנטים קיבלו מייל במעונות שאסור להם לתלות דגלי ישראל. זה מה שהם קיבלו. אתמול בעברית, סטודנטים מסתובבים, סטודנטים ערבים, ושרים שיר גיוס לדאש באוניברסיטה העברית. אחרי זה מספרים סיפורים, לא, זה מתנגד משטר, בלבלני שכל. מה שקורה זה שאנחנו היהודים מפחדים, אנחנו מפחדים ללכת ברחובות, זאת האמת, וחייבים לעצור אותה עכשיו, לא לחכות עוד חודש, לא עכשיו לתת לאינטיפאדה להתחדש. אם אנחנו לא נתעורר עכשיו, ככה זה היה בדיוק לפני 20 שנה, וזה עכשיו השבוע הזה, שבו נהרגו 10 יהודים כבר, והיד עוד נטויה, בפחות משבוע. זה השבוע הכי רצחני שהיה מאז האינטיפאדה השנייה. שומר החומות, אירוע קשה ביותר, פרעות, אבל נהרגו 3 יהודים. אנחנו פה עכשיו כבר על 10 יהודים, הדם עדיין חם, הדם שלהם עדיין על הרצפה, חברים. אני מבקש מכל שנמצא כאן לשתף, לא מספיק הלייקים, תגובות, הכל לשתף. בואו נסביר לכם מה ממשלת ישראל עשתה. שמזכיר המדינה האמריקאי, אנטוני בלינקן, הגיע לפסגת הנגב, ויושב ליד ראש הממשלה נפתלי בנט ואומר לו, הוא לא אומר על הטרור הערבי, הוא לא אומר על התשלום משכורות למחבלים, הוא לא מדבר על הפיגוע שהיה. מה הוא אמר? הוא אמר צריך לפעול נגד אלימות מתנחלים. וראש ממשלת ישראל, מה עושה במצב הזה ראש ממשלת ישראל? הוא שותק, הוא סותם את הפה, הוא לא רוצה לבאס. הוא גם אומר הגדה המערבית, מנכ״ל מועצת יש"ע לשעבר אומר הגדה המערבית, פתאום זה לא יהודה ושומרון, חס וחלילה להרגיז את האמריקאים. ושר החוץ יאיר לפיד, ראש הממשלה החליפי, אתה נמצא בפסגת הנגב? נהרגו יהודים, תבטל את הפסגה שלך, תבטל, תראה. מה זה להגיד עסקים כרגיל? אנחנו לא קורבנות השלום. והמסר שעובר מהמדיניות של הממשלה, שהם ממשיכים מפה לעוד פיגועים, ומכילים אותם. 11, אתם צודקים, סליחה, תיקון טעות, 11, אתם צודקים, אני מתנצל, אני מבקש מכולכם לשתף. כל מי שנמצא כאן לשתף. יש פה 389 איש בלייב הזה. כל אחד מכם מחר בשעה 6 בערב מגיע לעזריאלי. לא בונים יותר על השתיקה שלכם. אנחנו לא שותקים, אנחנו לא נשב בבית. אני גר פה בנתניה, אני נמאסתי לשבת בבית, אני לא מסוגל יותר. כולי רועד מעצבים. לא מעצבים, לא מזעם, אנחנו לא אנשים אלימים. העם היהודי הוא העם הכי... העם היהודי הוא העם הכי שלב, הכי שוחר שלום בהיסטוריה. אין עם אחד, אין עוד עם אחד בעולם. אמרתי נרצחו, לימור, אמרתי 11 יהודים נרצחו בפיגוע, אמרתי 500 פעם. אמרתי 500 פעם, אני מסכים, אין פה שאלה בכלל. נרצחו על ידי מחבלים ערבים מתועבים. ומה שקורה כרגע זה שיהודים מפחדים ללכת ברחוב. אני רוצה לספר לכם עוד משהו על מה ששר לביטחון פנים בר לב עשה אתמול. אתמול הדובר שלו, אגף הערבית התותח שלנו, חשפו שהדובר של השר עומר בר לב במשרד לביטחון פנים בנושא ערבית, לא הדובר של בר לב, סליחה, הדובר של משרד הביטחון פנים בערבית, כותב פוסט. ובפוסט הוא מתגאה. על מה הוא מתגאה בפוסט שלו? חברים, תחשבו על מה.
עצרנו את הטרור. לא, הוא אומר, הצלחנו לעצור מיליציות אזרחיות. ואז זה מתחבר לפרסום שיצא, שממשטרת ישראל החליטה לבטל את שיתוף הפעולה עם החברים העיקרים שלנו, עם אלמוג כהן בוועד להצלת הנגב, שיש כבר 300 לוחמים משוחררים בסיירת בראל, שנקראת על שם בראל חדריה שמואלי, השם מקום דמו, הקימו את הסיירת הזאת, ומה קורה? הוא אומר שהוא מבטל איתם את שיתוף הפעולה, לא מתאים לו שיהיה משמרות אזרחיות. והמכון למחקרי ביטחון לאומי, עוד מכון של פוסט-ציונים, שכל פעם מאשימים את היהודים בכל דבר. הוציאו גם מחקר פעם קודמת שהבעיה זה הגרעינים התורניים, עכשיו הם מוציאים מחקר שצריך לפעול נגד המיליציות. חבר'ה, מה זה מיליציות? אם יהודים מגן על עצמו זה מיליציה? אני לא מבין. אנחנו בגלות, אנחנו נמצאים בגלות או שאנחנו במדינה שלנו? אם אנחנו לא נפעל לשמור על עצמנו, אף אחד לא יעשה את זה. נכון שיש משטרה ונכון שיש שבק ויש כוחות מדהימים ולמלא המסתערבים המדהימים, כל הכוחות, גם היום וגם שני הפיגועים האחרונים, הם לא היו פועלים, אוי ואבוי מה היה קורה, אוי ואבוי איפה היינו. אבל זה לא מספיק, זה לא מספיק, ולכן אני מצפה, וכל אחד צריך לצפה, כל לוחם משוחרר צריכים לפנות אליו מהצבא ומהמשטרה, לצייד אותו בנשק כדי להרגיע את הרוחות, כדי שלא נסתובב ברחוב ונפחד. ועוד פעם אני אומר, אני מנסה לחשוב בהיגיון, מה ממשלה צריכה לעשות במצב כזה? האם צריך לשתוק? האם צריך להמשיך את הפסגות והצילומים והסלפי? הנה אני מצטלם, הנה אני זה, עם השרים הערבים. דרך אגב, כל השרים שם, כל השרים בפסגת הנגב, כל שרי החוץ אמרו מדינת פלסטין, קוראים להקים פתרון שתי המדינות. אז זה אתה עושה את הפסגה, שר החוץ יאיר לפיד? יום אחרי פיגוע? בעניינים כרגיל, אתה ממשיך כרגיל? דקה דומיה היית צריך לעשות, היית צריך לבטל את הפסגה הזאת, לבטל אותה מיד. ושוב פעם אני אומר, מה שר הבט"פ עושה? נכון, גייס כמה פלוגות מילואים, כל הכבוד, אבל תבינו, תיכנסו לראש שלו. ומה עובר לו בראש לבן אדם הזה? הוא עוסק להגיד לחברי כנסת לא לעלות להר הבית. זה הבעיה שחקים עולים להר הבית, זאת הבעיה? זאת הבעיה שלנו? מזה זה התחיל? יש מעל 100 שנה פיגועי טרור, מזה זה התחיל? או שהוא בא ואומר, באים אנשים, אומרים, אנחנו רוצים להתנדב למג"ב, לוחמים משוחררים. ומה אומר להם? לא, אני מסרב, בגלל שאתם עם ארגון השומר החדש, מפריע לו, מפריע לו. אני קורא לכם מחר, חברים, לצאת מהרחובות, למושיק, אני אומר לך, מושיק חממו, אנשים בונים על השקט שלך, על זה שאתה כועס, וגם אני כועס, אבל אתה נשאר בבית, ואתה צריך לצאת מהבית שלך. כי אם אתה נשאר בבית שלך, אתה משדר עניינים כרגיל, אתה אומר, אני לא יודע איפה אתה גר, אתה מוזמן לכתוב לי, אתה משדר שהכל טוב, הכל בסדר, ממשיכים. 10 יהודים נרצחו, 11 יהודים נרצחו, כל שעתיים מקבלים דיווח, אתמול בנתניה נעצר שבח. דרך אגב, המחדל הגדול ביותר בסיפור הזה, שאנחנו בתנועת אם תרצו, ומי שעוקב יודע, ומי שמכיר יודע ומוזמן גם לכתוב בתגובות, דרך אגב, אני לא רואה פה שיתופים, חברים, וחבל. אנחנו מחר, יש לנו באם תרצו מחר יום, מ-6 בבוקר עד 12 בלילה אנחנו בחוץ, אנחנו סיימנו לשתוק, נגמרה השתיקה, ואני קורא גם לכם לפעול, ואני אומר לכם, הנושא של הפרצות בגדר, אנחנו פועלים בו כמו משוגעים, היחידים שפועלים במדינה הזאת על הנושא הזה, והצפנו אותו, נסענו, אני ויהודה שרבני שעובד איתי, באם תרצו, אנחנו נסענו לאזור השומרון, והראינו שם את הפרצה ליד קלקיליה, איך הכל פרוץ, ויזמנו דיון בוועדת החוץ והביטחון, אבל רם בן ברק, יושב ראש הוועדה, החליט לדחות את הדיון לאחר הפגרה. והתרענו כל הזמן, ואמרנו כל הזמן, שזאת סכנה ביטחונית. ומה הממשלה אומרת? מה היה בדף המסרים של לשכת בנט? למי שפספס במקרה, כי שיתפנו את זה אצלנו, מה היה בדף המסרים של לשכת ראש הממשלה שמוציאה על השרים? אני מבקש לא לקשר בין הפיגוע לבין הקלות לתושבי עזה. זאת אומרת, עכשיו, בזמן אמת עכשיו, אנחנו הרבה מאוד אנשים באוניברסיטאות, בחלק מהמוסדות, יהודים מפחדים להגיע למחר לאוניברסיטאות, במכללת צפת, ביטלו את הלימודים מחר, לומדים מחר בזום. באוניברסיטה העברית אמרתי לכם מה היה. מכללת נתניה, השבוע ערבים כותבים פלסטין על המפות ארץ ישראל בכיתות. אז אם זה, כל זה לא מספיק, כל זה לא מספיק, עכשיו שר הביטחון גנץ רוצה לתת 20,000 היתרים לפועלים פלסטינים מאז להיכנס, יאללה ברבק, יאללה חגיגות. יאללה חגיגות, 20,000 פועלים, לא אכפת לי מבני 60 או בני 40, הם באים מעזה. איזה עוד מדינה בעולם מכניסה ממדינת אויב, מישות עוינת, רצחנית, שהם לומדים מגיל אפס, הם לומדים איך לרצוח אותנו בקייטנות, בכל דבר, ואנחנו ניתן ל-20,000 פועלים להיכנס לפה? זה מה שיביא את השקט, אדון גנץ? זה מה שיביא את השקט? מה קרה לכם? אתם השתגעתם לגמרי? אתם איבדתם את השפיות שלכם? מה קרה לכם?
ואם כל זה לא מספיק, אז רוצים להגדיל את היתרי כניסה לרמדאן, הם רוצים ללכת להתפלל בהר הבית, במסגד שלהם. אז למה לא? אז נמשיך כרגיל. אז תמשיכו כרגיל, ושיהרגו עוד יהודים, ושישחטו עוד יהודים, מה אכפת לכם? מה אכפת לכם? אתם החלטתם שמה שהביא את השקט זה להיות בסדר עם הפלסטינים, אז זהו. שואלת לימור, מה מטרת ההפגנה? אני עונה לכם שוב. במדינה הזאת לא עובד שכותבים על המקלדת. הלייב הזה נועד כדי להוציא אתכם החוצה מהבית. יוצאים החוצה, אנחנו לא אלימים, אף אחד פה לא אלים. אנחנו שוחרי שלום, אנחנו אנשים טובים, אנשים שרוצים שלום ורוצים שקט. זה לא יבוא אם אנחנו נשאר בבית. ואני אומר לכם, מחר בשעה 6 באזריאלי, אנחנו מעבירים מסר מאוד ברור לממשלה הזאת. נמאסתם עלינו, נמאסתם. אתם לא תעשו מאיתנו צחוק. אתם לא תתייחסו אלינו כמו ברווזים במטווח. העידן הזה נגמר, זה היה בעבר לאבות אבותינו שהם היו בגלות, אנחנו לא, אנחנו לא. ושר הביטחון פנים היה צריך לקפוץ על ההזדמנות שאזרחים באים באומץ, רוצים להיות מתנדבים. אתה בא, אתה אומר, אני לא רוצה מתנדבים. אתה בא, אתה מבטל משמרת אזרחית בבאר שבע. אנשים היום מתקשרה לי חברה טובה מבאר שבע, מפחדים לשלוח את הילדים לגן. אז אתה מבטל את שיתוף הפעולה של המשטרה עם סיירת בטל, ברל, אתה נפלת מהראש? בדף המסרים שלכם אתם אומרים, אנחנו לא רוצים לקשור בין הפיגוע להקלות? איזה הקלות? מה? כל שנה ברמדאן קורה אותו דבר. אני כל שנה, ברוך השם, בפסח ובסוכות, עולה לרגל לכותל, וכל שנה צריכים לפחד. למה אנחנו צריכים לפחד במדינה שלנו? למה אנחנו צריכים לפחד במדינה שלנו? בשביל מה? למה שלא נלך בגאווה גדולה לכותל, ומי שרוצה שעלה להר הבית, הוא עכשיו מתעסק? בן גביר, אל תעלה, כן תעלה, מה זה השטויות האלה? להפך, כל חק שרוצה לממש לזכותו, מה זאת אומרת? למה, לאחמד טיבי יגידו לא לעלות? אם אחמד טיבי יגיד לו לא לעלות, אז יגיד לו תרד? אם עכשיו איימן עודה ירצה לעלות להר הבית, הוא יגיד לו אל תעלה? מה זה הדבר הזה בכלל? מה זה הדבר הזה? ואני שוב אומר לכם, אל תתנו שיעבדו עליכם, שלא יבלבלו לכם את המוח, דאש, מה, איזה דאש? נראה לכם שדאש, שהמנהיג שלו כבר נהרג לפני כמה חודשים, נראה לכם שדאש קשור, הארגון, המדינה האסלאמית, הוא מורה לאנשים באום אל-פחם. מה לעשות? פשוט קשקוש בלבוש. כשראאד סלאח, המסית, תומך הטרור המתועב, השתחרר מהכלא, אנחנו התרענו. אנחנו, באם תרצו, פרסמנו, כל מי שעוקב אחרינו בפייסבוק יודע את זה. פרסמנו שהוא עושה סיבוב ניצחון באום אל-פחם. הגיעו אליו בתי ספר, תלמידים מבתי ספר הגיעו אליו. הגיעו אליו לבוא, לרקוד לפניו. אנחנו הבאנו תיעוד של תלמידים, של ילדים בגן, שבאים אליו לרקוד לפניו. הוא הגיע לחברון, הגיע להר הבית, הגיע לכל המקומות. למה לא עשו עליו מוצר? למה לא נתנו לו מעצר בית? והסגן שלו, קאמל חטיב, שמשתף עליי פוסטים וכותב עליי בפייסבוק, אבל אם תרצו, הסגן שלו שאומר, אם לא, אל תנסו אותנו, אם תיכנסו להר הבית, מה האנשים האלה עושים בחוץ? מה הם עושים בחוץ? למה הם לא במעצר? מה זה הדבר הזה? הכתובת הייתה על הקיר. עכשיו, לא עכשיו נטפל פה עכשיו בכל הבעיות שהיו, ושומר חומות חשב שיש בעיה קשה עם ערבי ישראל, זה נכון, אבל אתם כממשלה חדשה, אתם יושבים עם מנסור עבאס, זה לא יכול למנוע מכם לפעול. אמר השר מאיר כהן, עוד התבטאות שאתם לא תשמלו בשום מקום, ואני רוצה, חברים, שנגיע ל-500 ונגיע ל-600 צופים, וזה תלוי בשיתופים שלכם. עכשיו כל אחד כותב שהוא שיתף. יש לנו 400 צופים עכשיו, כל אחד כותב שהוא שיתף, וכל אחד שולח את זה לחברים. כל אחד. אני אגיד לכם משהו שאתם לא תשמעו בשום מקום אחר. שר הרווחה מאיר כהן אומר, המצב בנגב לא היה ככה אף פעם, צריך להודות בזה. הוא אומר את זה, לא מתן אשר אומר את זה. לא אם תרצו אומרת את זה. שר הרווחה מאיר כהן, הוא אומר את זה. מה קרה אחרי שעשו את הנטיות? אחרי שבוע באו הבדואים שם, הורידו את כל הנטיות האלה. היום היינו בכנס, ביחד עם השותף שלנו והחבר, חבר כנסת יואב גלנט, בנושא שומרים על הבית, והוא אומר שם שצריך לדרוש ענישה, ואין ענישה. למה אין ענישת מינימום? כי כרגע הכל בשיקול דעתו של השופט. השופט עכשיו, המחבל מהפיגוע בחדרה, אתם יודעים שהוא רצה להצטרף לדאש, וכמה זמן הוא קיבל בכלא לדעתכם? זה היה בציוצים בטוויטר, כתבו את זה ככה איפשהו בין המפחדים מדאש וזה. את האמת, לא, זה לא נעים לכתוב, כי זה כאילו לא פופולרי. הוא קיבל שנה וחצי בכלא. חבר'ה, שאחד פה, אתם יודעים שזורקים נעל על שופט, האחרון שעשה את זה קיבל 3 שנים בפנים. אז מה קרה שאנחנו צריכים ללכת ברחובות, להיות חשופים לטרור הזה, לאנשים שרצו להצטרף לדאש? תעיפו אותם מפה, תגרשו אותם מפה. מה זה הדבר הזה? למה אנחנו צריכים ללכת ברחובות ולהרגיש ככה? ואני אומר לכם, חברים, מחר בשש אתם מגיעים, אין תירוצים, אין אני בעבודה, אין זה, אנחנו ביטלנו הכל. מחר אתם מגיעים בשש, אנחנו מראים
לבנט, לגנץ, ללפיד, לבר לב, אנחנו מראים להם שאנחנו סיימנו לשתוק, אנחנו לא מוכנים לדבר הזה, אנחנו לא נחזור לאינתיפאדה השנייה, אנחנו לא נחזור, אני אספר לכם באופן אישי. אני זוכר, אנחנו היינו, גרנו 3 שנים בחול, כל יום לראות את הכותרות הנוראיות, מתפלל איתי בבית כנסת, הבן שלה נרצח במלון פארק, אחד מהנרצחים, כל שנה כואב הלב מחדש, לשמוע אותו אומר קדיש, החיים שלו נהרסו, הוא ברוך השם משתקם והלך להיות מפקד בגולני, אנחנו לא נחזור לעידן הזה. ואז היה תירוץ, כי היה את הסכמי אוסלו, שנתנו נשק לערבים, ויצאנו משטחי יהודה ושומרון, נתנו את כל הערים הערביות, נתנו להם את המפתחות. עכשיו יש תירוץ? עכשיו יש תירוץ, יש לנו את הצבא בין הכי טובים בעולם, יש לנו שבק, יש לנו את כל מה שצריך. איזה תירוץ יש לנו עכשיו לקנייה הזאת? מה זה? עכשיו צריך לגייס את כל הפלוגות מג"ב, לא להוציא צווים, עוד יומיים, עוד 3, עכשיו צריך. ולצייד, כמו שאמרנו, לצייד אזרחים, לצייד אנשים כמוני שהיו מפקדים בצבא, לצייד אותם בנשק. אנחנו חמומי המוח, אנחנו איום על המדינה, אנחנו איום על המדינה, שאומר המכון למחקרי ביטחון לאומי, איזה ביטחון ואיזה נעליים. בדיחה אתם לא מכון למחקרי ביטחון לאומי, שצריך להיזהר, ממליצים לא לעשות מיליציות, אתם יודעים למי קוראים מיליציות? אתם יודעים למי קוראים מיליציות? מה, אנחנו קרטל סמים? מה, אנחנו במקסיקו? אנחנו מנסים להרוג אנשים? אנחנו רוצים להגן על אזרחי ישראל, וזה מה שהמדינה צריכה לעשות. זה מה שהמדינה צריכה לעשות, ואני שוב פעם אומר, מחר בשעה 6 בערב מגיעים לעזריאלי, שהם ירגישו את הלחץ, לא רק ברשתות, ברשתות אין ספק שאנחנו מנצחים, ולא רק בסקרים, שמאוד ברור מה עם ישראל חושב על המדיניות הזאת, לא מדבר על מנדטים, מדבר על סקרים של דת הקהל, מה העם חושב. מחר מגיעים להפגנה ומצביעים ברגליים ומראים לכולם מה אנחנו חושבים על המדיניות הזאת, ותחשבו כל אחד שנמצא בלייב הזה, ואני שוב פעם רוצה שנגיע לנתונים יותר גבוהים, זה לא מספיק חברים, תשתפו שנגיע ל-400 ו-500 ו-600, זה אפשרי אם אתם תשתפו. אם יש כאן אנשים שלומדים באוניברסיטאות, או הילדים שלהם לומדים באוניברסיטה, באוניברסיטה העברית, אתם יודעים מה קרה באוניברסיטה העברית? שרים שם שירים לגיוס לדאש, ומה עשתה אגודת הסטודנטים בעברית? פרסמה פוסט, זה פגיעה בחופש הביטוי, שוב פעם בעקבות הלחץ שלנו, וכאן כל הכבוד מגיע גם לדוד קוזלובסקי ולשי רוזנקרטן. דוד הוא הראש התא שלנו בעברית, ושי הוא ראש אגף פעילים שלנו, שנלחמו עד שהפוסט הזה ירד, אז אני אומר לכם, זה באוניברסיטה העברית. מה קורה במכללת נתניה? מי שכאן גר בנתניה, מי שצופה בלייב, אז זה מכללת נתניה, השבוע מתפרסם, מי שראה את הפרסום, מי שלא, הנה אנחנו שוב פעם, כי התקשורת לא מפרסמת, כי זה לא מעניין. במכללת נתניה, כותבים פלסטין על מפת ארץ ישראל, אז מה הנהלת המכללה עשתה? הסירתה את המפות לפי הפרסומים, אני מאוד מקווה שזה לא נכון. אנחנו נגיע מחר לבדוק את זה. ברופין. ברופין, למי שראה את החשיפה שלנו, עוד פעם משהו שנלחמנו עליו. ברופין מגיעים סטודנטים ורושמים אום אל פחם וציור של נשק? ברופין, פה, ברופין, איפה זה רופין? איפה זה רופין? זה רבע שעה מפה. אני גר, איזה רבע שעה? זה 10 דקות ממני. ברופין? אתם תרשמו אום אל פחם? איזה אום אל פחם? אתם תרשמו, רשום שם שני שמות של מחבלים? אתם תרשמו שמות של מחבלים? אתם נפלתם על הראש? איפה אתם חושבים שאתם נמצאים? כאן, זאת מדינת ישראל. מדינת הלאום של העם היהודי. מי שרוצה לחיות בשלום, אהלן וסהלן, מי שלא, אנחנו לא פריירים, אנחנו לא ניתן שיהרגו אותנו, אנחנו נאבק ברחובות באופן דמוקרטי כדי שהממשלה הזאת תתאפס על עצמה סוף סוף. היעד מאוד ברור, לימור, את ממשיכה לשאול, אני ממשיך לענות, היעד מאוד ברור, עד שהעם לא יצא לרחובות, הם לא מבינים, הם חושבים שהכל בסדר, אז הם מפחדים, הם בכלל לא מגיעים לשום מקום, מגיעים שעה מאוחרת וקצת מקללים אותם, שאני בכלל לא בעד כללות, אבל לא משנה. וזהו, ממשיכים קדימה. איך הם אומרים? איך אמרו בלשכת המסרים של בנט, בדף המסרים? אסור לקשור בין הפיגוע להקלות. עכשיו, כל אזרח ישראלי שמקשיב ללייב הזה, אתם נמצאים במצב לא טוב. אני אגיד לכם גם למה. כי שר הביטחון שלכם הולך לתת, בניגוד לעזרת השבק, 20,000 היתרי כניסה לפועלים פלסטינים מעזה. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם, האם אוקראינה תכניס עכשיו 20,000 פועלים מרוסיה? למה שמה לא? האם מישהו אוקראיני אומר, כדי לעשות שלום עם פוטין, צריך לאפשר להם חיים בשלווה, ולתת להם 20,000 פועלים להיכנס, ואז אם יהיה להם טוב כלכלית, אז יהיה שקט. מישהו אומר את זה? לא. כי מבינים שזה מטורף. כי מבינים שזה הזיה. כי מבינים שזה טירוף הדעת. אף פועל לא צריך לעבוד פה.
אף פועל אחד, בטח לא בשעת מלחמה, אין דבר כזה. אף פועל לא צריך לעבוד פה בשעת מלחמה. בשעת מלחמה, אין דבר כזה. והיום, למי שלא יודע, עוד פעם חבר'ה, עוד פעם מי שמפספס ולא יודע ולא מכיר, כי לא אומרים את זה בחדשות, בשקט, ככה, באתרים של ה... איך אומרים? באתרים הקטנים יותר. היום חבר'ה, ממשלת ישראל נתנה היתרים למשפחות בעזה לבקר את הסירים הביטחוניים, את המחבלים בכלא, את קרובי המשפחה שלהם מעזה, באו לבקר אותם. יש לי שאלה. יש לי שאלה אליכם. כן? הם נתנו לנו את ה... הם נתנו לנו לבקר את גלעד שליט, שהוא היה קלו שם? ממש לא, נכון? ועכשיו את הדר גולדין, זיכרונו לברכה, הם החזירו לנו את הגופה שלו? ממש לא, נכון? ומה עם אהרון שאול, זיכרונו לברכה, השם ייקום דמו? כן? מה איתם? מה עם האנשים האלה? ומה עם הבחור האתיופי? מישהו רוצה לכתוב לי את שמו? אני ממש מתנצל שאני לא זוכר, אני זכר תוך כדי, תכתבו לי את שמו. מה איתו? אנחנו נותנים? אנחנו נותנים להם לבקר את, את המחבלים שלהם שנמצאים פה בכלא? אנחנו, זה מה שאנחנו עושים? למה אתם נותנים להם היתרים לדברים האלה? למה אתם נותנים להם היתרים לדברים האלה? אתם נפלתם על הראש? אתם השתגעתם? למה אתם נותנים להם? למה אתם מציפים את ערי ישראל ואת רחובות ישראל, ועכשיו גם הולך להיות בירושלים? למה אתם מציפים אותם? אברהם מנגיסטו, אני ממש מתנצל, סליחה ששכחתי, היה חשוב לי מאוד להזכיר אותו. אני רוצה לשאול אתכם שאלה, זה פשוט בא לי לדפוק את הראש בקיר מרוב עצבים. אברהם מנגיסטו, אברהם מנגיסטו, נמצא בשבי החמאס. המשפחה שלו ביקרה אותו? הרי אפילו מישהו שיגיד את זה בצחוק, יעיפו לו סתירה, יגידו לו איזה טמבל אתה. על מה אתה מדבר? הרי זה עזה, הרי זה ארגון טרור, איזה לבקר? אז למה, למה מדינת ישראל נותנת להם לבוא לבקר אותם? אתם מבינים את הטירוף הזה? אתם מבינים? אני אומר לכם, אני צוחק כי אני כבר באמת לא מצליח להבין. אברהם מנגיסטו בשבי, בלי ביקורים, אזרח ישראלי, יהודי, למה אתם לא מחזירים אותו? על מה, איזה יתר הכניסה? איזה לבקר? מה לבקר? שינמקו בכלא, איזה לבקר ואיזה נעליים? טירוף מוחלט, טירוף מוחלט. ועכשיו מה הולך להיות בירושלים? הרי בירושלים אנחנו עולים לרגל, אנחנו מגיעים לפסח, עולים להר הבית, עולים לכותל, ומה עושה מדינת ישראל? מה עושה מדינת ישראל? הולכת להציף את ירושלים בערבים, תושבי יוש ותושבי יהודה ושומרון, השטחים, ג'נין, הם יגיעו מג'נין באוטובוסים, הם עשו את זה גם פעם קודמת, גם נכון, אמרתי אברהם מנגיסטו, ביקשתי סליחה, לרגע לא זכרתי את שמו, בלעת הדברים, הכל בסדר חברים, תודה שהזכרתם לי, איש יקר מאוד וחשוב, אני מאוד מקווה, מתפלל שהנהגה שלנו תפסיק את הבדיחה הזאת, לתת לקרובי משפחה של מחבלים לבקר אותם בישראל, בזמן שעבר המנגיסטו אפילו אין ממנו עוד חיים, פשוט מטורף לגמרי. אבל אני שוב פעם חוזר לתרחיש, זה לא תרחיש, זאת מציאות שהולכת להיות עוד שנייה, עוד שנייה, אנחנו עכשיו, עכשיו מתחיל הרמדאן, עוד רגע, מה הולך לקרות? מציפים את הרחובות שלנו, עכשיו, עכשיו, את הרי כניסה 20,000 פועלים פלסטינים, אנחנו חשפנו, באם תרצו, למי שעקב ולמי שרואה, שמערכת הביטחון לא יודעת איפה נמצאים מעל 3,000 ערבים שהגיעו מאז על ישראל בהתרי כניסה, הם לא יודעים אם הם חזרו בכלל, הם לא יודעים אם הם חזרו או לא. ואני קורא לשוב למי שנמצא כאן עכשיו, אנחנו ל-256 לשתף. תכף אנחנו מסיימים מכת שיתופים אחרונה בכל הכוח, בכל הכוח. לא להפסיק, לכל הכוח לשתף, חברים. אני מגיע לנקודה האחרונה והכי חשובה. הסכנה כרגע היא לכל אזרח במדינת ישראל. לא משנה איפה הוא גר, זה לא פוסח לא על תל אביב, ולא על רעננה, ולא על נתניה, ולא על חדרה, ולא על ירושלים, ולא על הצפון. ומה ממשלת ישראל עושה? היא אומרת במפורש, אומר ראש ממשלת ישראל בדף המסרים שלו, מבקש לא לקשור בין הפיגוע לבין הקלות אפשריות ברמדאן. אתם הולכים לאפשר לעשרות אלפי ערבים, מה אכפת לי מעל גיל 60, מעל גיל 40, זה לא מעניין אותי בכלל. אתם הולכים להכניס אותם לישראל, להכניס אותם לשטח שלנו, אתם מפקירים אותנו, אתם מפקירים אותנו, ואנחנו לא ניתן לכם לעשות את זה. אנחנו יוצאים לשטח. מחר בשעה 6, כל מי שנמצא בלייב הזה, מגיע מחר בשעה 6 לעזריאלי, אנחנו נראה שיש לנו כוח. יש לנו כוח. העם איתנו. העם לא תומך במי שמפקיר, במי שמפקיר. העם לא תומך במי שנותן ביקורים למחבלים כשלנו יש שבוי שם אצל החמאס. העם לא תומך במי שמתנגד לסיירת בראל. העם לא תומך במי שכל הזמן מאשים, אלימות המתנחלים. מונח מונפץ במימון האיחוד האירופי, זה מה שזה, שקר מוחלט, שקר וחזב. רק בשנה האחרונה מעל 5,000 אירועי טרור. מעל 5,000 אירועי טרור של ערבים נגד אחינו המתיישבים ביהודה ושומרון. אני קורא לכם מחר להגיע,
לא כללות ולא בטיח. אנחנו אזרחים שומרי חוק, משלמים מיסים, שירתנו בצבא, הייתי בעופרת יצוקה, היינו בצוק איתן, כולנו רוצים לשמור על המדינה שלנו, רוצים שקט. ואז נדבר על הקלות, ואז נדבר על רמדאן. קודם כל יהיה שקט. אם לא יהיה שקט, אנחנו נצא לרחובות. וישמעו טוב טוב את הזעקה שלנו, ישמעו טוב טוב את הזעקה שלנו. לפי החוק, ללא אלימות וללא כללות. מחר מגיעים כולם בשעה 6 לעזרלי. תשתפו את זה כמה שיותר. מכת שיתופים אחרונה, לקום מחר עם כוחות, לא להתעצבן, לא להיות עצובים שקוראים את העיתון ורואים את התמונות של הגיבורים שהגנו והצליחו למנוע פיגוע אפילו גדול יותר. לוקחים את הכמה דקות כואבים, ואת כל האנרגיות האלה, את הכוח היהודי הזה, כוח החיים, אנחנו עם של חיים, עם שחפץ בחיים, מביאים מחר בשעה 6 לעזריאלי. לבוא מחר, לא לפספס, אני רוצה לראות אתכם מחר. לילה טוב.